הרגע שהחיילים קיבצו את כל האנשים שיצאו מהבית ועמדו מסביבנו, חיילים עם קנים שלופים, קני רובים, מקדימה, מאחורה ומשני הצדדים, ואז השפת גוף של האנשים היא שפה של תבוסה נוראית. אתה הולך והגוף שלך לא נושא אותך, וזה, עוד פעם, זה שואה. כי כשאתה מכיר, הרגשתי שכמו בשואה, כל הכפר, כל מי שהכרת, הבנות שלי באו לחג הקיבוץ, כל השנים יוסי היה אחראי על חג הקיבוץ, והקים אותו ועשה אותו משהו, את החג הזה, ודווקא השנה הוא החליט לקחת מזה חופש. והוא לא היה זה, והוא גם מאוד התפלא שהם באים, כי לא היה לנו איפה להלין אותם. ואז יוסי ב-6 בבוקר עלה על האופניים, שם שם את האופניים ולקח משם את הכלב לטיול. כשהתחילו השיגורים, די מהר היה ברור שזאת לא התקפה רגילה. היו עשרות רקטות על נירים. ואז ישר התקשרנו ליוסי. הוא אמר שהוא עם הכלב והוא שוכב בחוץ והוא מנסה למצוא איזשהו מקום. ואז שניסינו שוב להתקשר ליוסי, יוסי לא ענה. תמר ביתי הייתה בטוחה שהוא מת. תמר התפרצה בבכי נוראי, אחרי משהו כמו 20-25 דקות הוא התקשר. אז או שהוא התקשר או שהוא סימס, באמת שאני לא זוכרת, אבל הבנו שהוא חי. ואז התחילה סאגה, לאן תלך? לאן אתה הולך? הוא התקשר לרבש"ץ, גם אני התקשרתי, או סימסתי, לאחרי צחי, שיוסי בחוץ ושמישהו ילווה אותו. ואז הוא אמר, היחידים שיכנס לאיזשהו מקום, הוא לא יוכל להגיע עד שלא יגיע הצבא. כולם חזרו ואמרו, תיכנסו לממ"ד ותנעלו את הדלת. ואז, אחרי שידענו שהוא חי, דיברתי גם עם הבנות, כולם היו בחדרים בממ"דים, די מהר יסמין התחילה להגיד שהדלת שלה, של הממ"ד שלה מקולקלת, ואי אפשר לסגור את זה. ואנשים התחילו לכתוב, ואנחנו שומעים ערבית, יש פה מחבלים, יש פה מחבלים, יש פה מחבלים, עד שבחורה אחת, שאני בטוחה שאני מכירה אותה וזה, היא כתבה, יש מחבלים בקיבוץ, והם עכשיו אצלי בבית. אנשים אמרו שבואו להציל אותנו, שורפים אותנו, למה לא באים? והצבא לא הגיע. אין צבא. בשלב הזה, נועה והילדים היו בסדר, יסמין הייתה גמורה עם התינוקת. היא נתנה לה, היא לא הצליחה להעניק אותה, לא היה לה חלב, היא נורא לחצה. לא אמרתי לה תירגעי ולא אמרתי לה זה, היא אמרה לי שהיא נותנת לה נובימול כדי שהיא תישן. זה היה מאוד מאוד עצוב לשמוע. ואז כשבאו החיילים, הייתי עסוקה להגיד להם שיוציאו החוצה גם את יסמין והבת שלה, כי ידעתי שיסמין גמורה, שהיא הייתה, עכשיו, אם היה משהו שבאמת לא חשבתי על עצמי, זה כי חשבתי עליה ועל הבת שלי השנייה. שהם צריכות לעבור את החוויה הנוראית הזאת, שהם אצלנו, שזה אבל זה היה רגע שהזכיר לי שואה. זה היה הרגע היחידי.